טוב, אני פותח את ישיבת הוועדה היום 23/10/95, והעדות הראשונה תהיה של מר שלמה שמש. לא, איננו. סליחה, זכריה רצבי. כן. בתיק 191/95. אז אתה הבן שלו? כן. אז אני מזכיר לך, מר זכריה רצבי, שעליך לומר את האמת, את כל האמת ורק את האמת. תגיד לו. הוא מבקש להגיד רק את האמת. להגיד רק את האמת, הוא מבקש. הוא מבקש להגיד רק את האמת. תגיד לו שבמ... הוא מבקש להגיד רק את האמת. מה שאתה יודע באמת. כן, את האמת. זה, תגיד לו שזה במקום שבועה. זה במקום להישבע. על ספר תנ"ך, אתה אומר רק את האמת. עכשיו השנה. להגיד רק את האמת, הוא מבקש. את האמת, האמת. מה שמך? יהודה. מר זכריה. כן. אתה לא... לא אמרת לנו במכתב שלך באיזה זמן אתה עלית מתימן. מתי עלית לארץ? 49. 49? כן. ונולדו לך תאומים. כן. שאתה קראת לזכר חיים. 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 ולנקבה קראת חנה. כן. והם נולדו בבית חולים ליולדות ברחובות. ברחובות. כן. איפה אתם הייתם אז גרים? בראשון לציון, שכונה מזרח. אתם כבר לא הייתם במעברה? לא, היינו בצריפים. בצריפים. כן, בשיקום. אז הסידור ללכת לבית חולים היה שלך באופן פרטי, לא מאנשי המעברה. לא, אני הייתי חולה. הרופא שלח אותי לבית חולים, אסף הרופא. כן. שכבתי שמה. כן. והם באו לקחו את הילדים. את הילד והילדה. רגע. הוא שואל, השופט שואל, של מי הייתה יוזמה לשלוח את אמא ללדת ברחובות? בבית היולדות. הרופא. הרופא שלח אותה. הרופא. כן. רופא של מי? של קופת חולים? של קופת חולים כללית. אתה היית שם חבר בקופת חולים. כן, אני חבר. טוב, כן, בסדר. כן. עכשיו, כאשר היא עמדה ללדת, הם הגיעו לאותו בית חולים ששכבת בו? בית חולים אסף הרופא? לא, היא ילדה עוד בבית. היא בבית יולדות. עוד בבית. כן. כן. אחר כך, היא עשה בית חולים עם הילדים. לא, יש בבית. הוא שואל. אתה שכבת בית חולים צריפין? כן, שכבתי בית חולים. והם ילדו איפה? ברחובות, בית ילדות רחובות. בסדר, בסדר. אז עכשיו אני מבין שהאימא ילדה אותם וכבר חזרה הביתה. כן, חזרה עם הילדים. לפני שהוא חזר. כן. הוא היה מאושפז בית חולים. כן. חזרה עם הילדים לבית. ישבו כמה ימים, אני... שלחתי לבית חולים, שכבתי שם, בית חולים אסף הרופא. טוב, אחרי זה, כל מה שאתה אומר זה נוגע לאשתך. כן. כן, היא יכולה להעיד? כן. היא יכולה להגיד, בטח היא יכולה. יותר טוב שהיא הייתה. היא הייתה, גם לקחו אותם. אבא, אבא, הוא רוצה לשמוע אותה עכשיו, כי היא הייתה, תחום את הבית חולים, רוצה לשמוע אותה. בסדר. בואי. גברה לשבת? כן, בבקשה. כן. כסגורי, היא מבינה עברית והכל? אני אסביר. טוב. תשבי. אז
את טיביה, כן? כן. ואני רוצה להזכיר לך מה שאמרתי לבעלך, שאת צריכה להגיד את האמת, את כל האמת ורק את האמת. כן. בסדר. עכשיו, לפי מה ששמענו עד עכשיו, בעלך היה בבית חולים אסף הרופא. כן. בינתיים את ילדת. ילדתי, כן. תאומים. תאומים, כן. כן. וחזרת הביתה עם התאומים. חזרתי הביתה עם התאומים. כן. ואז מה קרה אחרי זה? קרה בתאום, היא באה, שקטה צעד. רגע, מי בא? שקטה צעד, אני יודעת. לשכת הסעד. לשכת הסעד, לקחו אותם. מלשכת הסעד? כן, אני חייתי. כן. אמרו לו מהסבוכה, אנחנו נגדל אותם. תתרגם. נגדל אותם, אנחנו נטפל בהם. למה, הם היו חולים? זאת אומרת, מי טפל? אני רגע אני בבית, והם תאומים, ככה אמרו. זה מה שבעלה מושפט. ובעלך בת חולים, אז מי יעזר לך? אבל היא אומרת שבאו מלשכת הסעד, אז היא פתוחה שזה לשכת הסעד? את זוכרת, את פתוחה שזה לשכת הסעד או שאת לא זוכרת? אני לא זוכרת, עיגר באו לקחו אותם לתל אביב, לא זוכרת. אגידי, רגע, כן, פה כתוב שבאו לא מלשכת הסעד אלא מויצו. מדישון, כן. את זוכרת? אני זוכרת, אבל... הוא שואל אם באו מביצו? מביצו. כן. אתה מחול מלפר שלום. אני כבר... כבר לא זוכרת. זה שנים. אני אספר לכם... מאיפה, רגע, מאיפה בא... אתה כתבת את המכתב? אני מה שהם... כן. אז מאיפה שמעת שהם באו מביצו? הם אמרו. היא לא יודעת עכשיו. אבא זוכר? אני יודעת מה תגיד לי, מה? את יודעת שהם באו מביצו? באו מדישון, כן. לא, הוא שואל, את בטוחה שהם באו מביצו? העיקר באו שתיים, הם המכונה לקחו אותם. לאן לקחו אותם? לקחו אותם תל אביב. מה השם הזה שהיו שם? ויצו. ויצו, זהו, מה שכתוב פה, ויצו. עכשיו, השתיים שבאו, הם נראו אחיות, כמו אחות בבית חולים? כן. או סתם שתי גבירות, גברת ועוד גברת. את זוכרת מי בא? לאן? לקחת הילדים? שתיים. שתי נשים? כן. היו לבושות כמו אחיות? כן, כמה אחיות. לבושות כמו אחיות? כן, כמה אחיות. עם הלבן? עם הלבן. חלוק לבן, זה מה שאני זוכרת, זה כמה חלום. כן. זה שנים. תראי, אני רוצה לשאול אותך, באו שתי גבירות, שתי אחיות, שאת לא מכירה אותן. לא מכירה אותן. ואומרות לך, אנחנו ניקח את הילדים ונגדל אותם. אמרו אותי שאני בוכה, הם אמרו, אנחנו נגדל אותם. ואחר כך תקחו אותם, ככה אמרו לי. ואת, רגע, את האמנת להם ונתת להם את הילדים? נתתי להם, אז מה אני אעשה? הייתי חלשה, מי טבל בשניהם? אני שואל אותך, אם היו באים שתי נשים, אם היו באות שתי נשים אחרות, לא אלה, ולא לבושות לבן, חלוק לבן, היית נותנת להם, היו באות, באים ואומרים לך, בואי תני לנו את הילדים, אנחנו נגדל אותם והם יהיו בריאים והכל, אז היית נותנת להם? נתנתי להם. טוב. לא מבינה. בסדר. למה נתנת להם? למה נתנתי להם? מישהו אמר לי, אפילו מישהו אמר לי, מה שיקחו אותם, יגדלו אותם, אתה יכולה וזה וזה וזה. היו עוד ילדים בבית? היו עוד ילדים בבית? היה... יחיאל ושמחה. בבית. אבל לא היו בבית, היו במוסד, אני יודעת. היו במוסד. במוסד. אחרי מה שהלכו, מה אתה שואל אותי? אחרי מה שלקחו אותם, אני כל שבוע, בארבעה ימים, אני הולכת.
בסדר, ו... כל יום ראשון, אולי יחי הרבה בגלל אותו מתחבר. בסדר. איך ידעת לאן ללכת? הסבירו לי, מישהו לקח אותי לשם. ואת באמת ראית את הילדים פעמיים בשבוע? ראיתי אותם. כל פעם אני רואה אותם. כן. כמה זמן הלכת כך וראית את הילדים? אולי חודשיים. חודשיים. ובסוף, תספרי לנו מה קרה בסוף. בסוף, הלכתי לראות, אני מדברת. בסוף הלכתי לראות אותם, בעלי הוא היה בתחולי. כן. הלכתי, אמרו, הילד מת. אז אני צעקתי, בחייתי. בחייתי. באה החיות, אולי שתיים, שלוש, אמרו, למה את בוכה? בעלך בתחולי, יש לך ילדים, למה את בוכה? ואנחנו מגדלו אותם. אמרתי, מה זה מגדלו? אמרתי לי קודם, תגדלו אותם. אבל עכשיו תגידי לי איפה גברתו אותו. איפה? תראו לי הגבר שלו. אז אמרו, גברת, לא יכולים לחץ לראות לך איפה הגבר שלו. סעגו עליי. אחר כך הלכתי הביתה ואני בוכה. והייתי חולה גם. תגידי את ה... את הבת נתנו לך בחזרה. כן. הבת כן, נתנו לי בחזרה. כן. וכאשר... מה? כאשר את היית באה לשם, כאשר ראית את הבן בפעם האחרונה, לפני שאמרו לך שהוא מת, איך היה מצבו? מה? היה בריא, היה חולה. לא, לפני שהוא מת. לפני מה שמת. כן, לפני שמת. ראו לי, הילד בסדר גמור, הוא הילדה. בסדר גמור. לא נראה עליו שהוא חולה? כלום. חום? כלום, שום דבר. היה בריא לגמרי. היה בריא בסדר גמור. היה בריא, אין לו כלום. אבל בסדר, שאני הלכתי פעם, אני יודעת כמה שחר... האם את זוכרת בדיוק ש... מי שאמרה לך שהילד מת ואת התחלת לבכות ולצעוק, שהיא אמרה לך, מה את בוכה כל כך? יש לך ילדים בבית. לרגע אחד, באו שלוש. אמרו, למה את בוכה? טוב, בסדר, היא... לא, בת חולים. בסדר. כן. בת חולים, מה אתה מדבר? מה אתה מפריע? אני לא רוצה. אני הלכתי לזה מה שהוא אמר. לויצו. כן. כן. כל פעם אמרתי לך, הסברתי לך. כן, בסדר. אחר כך הלכתי בפעם האחרונה, אמרו, הילד מת. כן. אז אני שעקתי, אמרתי, תגידו לי, איפה הוא מת? לראות הגבר שלו. שעקנו, דבר, יש דבר טוב, יש שעקה, ויש, אמרו, אנחנו, למה את בוכה? למה את עושה רעש? אנחנו נגדל אותם, אנחנו נגדל אותו, ולמה את בוכה? בעלך בת חולי, ויש לך ילדים, למה את בוכה? הם אמרו לך שאחרי איזה זמן את תוכלי לראות אותו, או מה? לא אמרו לי. אם הם אמרו שהוא מת, אז איך לא יכולים להגיד לך? הוא מת, אמרו הוא מת. אמרתי לך, אמרתי, יראו לי הגבר, הגבר שלו, איפה הגבר הוא אותו? עכשיו, רגע אחד, טוב, מבינים את הסיפור עד פה. עכשיו, אחרי זה, במשך השנים, הילד הלא היה רשום בפנקס העולה או בתעודת הזהות שלכם, לא? הוא שואל אם הילד היה רשום בתעודת הזהות? הילד היה רשום בתעודת הזהות? לא היה רשום. אז אחרי זה לא קיבלתם תעודת גיוס, או אחרי הרבה שנים, צו גיוס. צו גיוס. למה? לא שמעתם. בכלל, אלא פעם אחת. עכשיו תסביר מה היו בחירות. יהודה. ב-66. מה היה בבית? יהודה. בא מישהו לבית והתחיל להתעניין, אבל זה היה לא ברור. אבל לא קיבלתם פנקס בחירות או משהו כזה. לא הגיע על שמו שום דבר. לא הגיע על שמו שום דבר. לא קצת ביוט, לא פנקס בחירות, שום דבר. טוב.
אבל הוא בא... רגע, אני רוצה לשאול אותה כאן דברים. לא, אמרתי לו, לא שאלה. הגברת ציוויה. כן. כמה ילדים היו לך באותו זמן? ילדה וילד. ואיפה הם היו? היו במוסד. למה? למה, תראה, המסב היה... בני כמה היו? המסב היה רע כל כך. אתם ביקשתם שיקחו אותם למוסד או לקחו אותם לפי היוזמה שלהם? לקחו אותם לפי שלום הסדור. אתם לא ביקשתם? לא ביקשנו. עכשיו לגבי חיים וחנה. כן. איפה הם היו? את אמרת שהיו בויצו בתל אביב. מה זה היה? בית חולים? חדר תינוקות? זה היו בפנימיה. פנימיה? לא, התינוקות, התינוקות. מה? על התינוקות. על התאומים. הם היו בבית חולים, הם היו בבית... לא היו בית חולים, לא היו... אז מה? אז איפה הם היו כשביקרת אותם? אתה שואל על התאומים או על הגדולים? על התאומים. התאומים, אמרתי לך איזה מקום, אתה יודע איזה מקום. כן, כן, אבל אני שואל בויצו, הם היו עם עוד ילדים, היו בבית תינוקות, היו בחדר חולים, איפה הם היו? אז איפה הם היו? הרי ביקרת אותם חודשיים. איפה הם היו? אני זוכרת שלקחו אותם, זה מה שהוא אמר, והייתי כל פעם, אמרתי לך, סיפרתי לך. שם עוד תינוקות, הוא שואל? אבל אני שואל, כשהלכתם לבקר אותם. אני הלכתי לבקר אותם. בסדר. איפה הם שכבו? בחדר עם עוד חולים? או לבד? היו לבד. לבד בחדר אחד? היו לבד, והיו עד חדרים אחרים, אני כבר שכחתי. כבר שנים. ומתי לקחת את חנה בחזרה הביתה? לא לקחתי אותה עכשיו, התחתנה וכבר היא לא... היא נולדה. היא נולדה, בתמה. היא בתמה. חנה, לא שמחה, את חנה הוא שואל, מתי לקחת אותה? חנה. חנה אחר כך העבירו אותה לירושלים. איפה זה? בירושלים. נשארה שש שנים. אחר כך לקחתי אותה. טוב. וזהו. לא, לא. תודה רבה. לא מאמין. אם נדע משהו, אנחנו נחקור, אם נדע משהו, נודיע לך. אני באת כמו שהוא חי, לא אומר. הוא חי, אני באת מנחוי. מפיך לאלוהים. ייתן לנו תעודת מדינה. בסדר. שלום. מר שלמה שמש. כן. כן, אנחנו שומעים את עדות מר שלמה שמש. בתיק 188 על 95. מר שמש, אני מזכיר לך שעליך לומר את האמת, את כל האמת ורק את האמת. אני מבין, אתה כותב פה שכל מה שאתה מוסר זה כפי שמסרה לך אמך. זה לא בדיוק. חלק אתה זוכר? לא. יש לי את העתק בדיוק מה שהיה עם אמא. כי מה שאני מסרתי כרגע, זה מה שהיה זכור לי, טוב, כתבנו בזמנו, כי לא מצאתי את העתק. אנחנו היינו בשלבי עברת דירה, אז לא מצאתי את העתק. העתק של מה? של זוכרון דברים, שכתבנו בזמנו עם אמא. טוב, אבל אתה, אם אין, אז אתה לא יכול לעשות. לא, יש לי. מצאת את זה? כן. אז
איפה? בבקשה. זה הסיפור במלואו, כתבנו אותו אז בזמנו בשנת 86, מתי שהוקמה ועדה שהיא הייתה ממוקמת בקרית אונו, ויש לי במקרה את החוברת שהם הוציאו אז בזמנו, חוברת. אולי זו ועדת מינקובסקי, תראה במקרה זה נשמר לי. אז איך זה העיר לבנה? זה ועדה ציבורית. לא, אז באותו תקופה, רגע, אני רוצה לראות מי היה בוועדה, לא כתוב פה. זה יגאל יוסף עם יגאל יוסף עם שיצלמו. אלה חבר'ה שהיו בקרית אונו. הוא יצלם את זה ויחזיר לך את המקור. תודה. כן. את ה... טוב. את זיכרון הדברים הזה במלואם אתם כתבתם מפיה של אמך. מפיה של אמא במלואם. כן, כפי שהיא סיפרה. בדיוק. בסדר. כפי שהיא סיפרה. עכשיו, טוב, אין לנו זמן כרגע לקרוא את זה, כי אתה רוצה את זה בחזרה. לא, יש לי עותק. מה שכן, אולי מה שכן, אולי תקרא את זה כדי לשמוע ולשמוע. אני רוצה לשאול אותך, האם יש שינוי בין מה שכתוב בזיכרון הדברים ובין הדברים שאמרת פה? יש קצת שינוי, אבל זה מה שאני אביא לך כרגע, זה האורגינל. כי מה שאני כתבתי בפעם הראשונה, לכם, זה רק, איך אומרים, מה שנזכר לי. יש הרבה דברים בפנים, מה שנזכר לי, מופיעים גם פה. אבל פה יותר, איך אומרים, מה שכתבנו באותו זמן. לא שינינו כלום. אז תגיד, תגיד לנו, מדובר באחיך דניאל, שהוא הילד שנעלם. כן. ובאיזה שנה הוא נעלם? בשנת ה-50. בשנת ה-50. עכשיו, איפה אמך גרה בזמנו, כאשר הוא נעלם? בראש העין. במחנה העולים. מחנה העולים. ראש העין. כן. אתה גרת איתה? אני גרתי איתם, אבל זה לא בדיוק גרתי איתם, כי אני הייתי... גרתי עם הדוד שלי, אח של אבא שלי. אח של אביך. כן, אבל אנחנו היינו בקשר. באותו מחנה? כן, בראש העין. באותו מחנה. בן כמה היית? אני הייתי אז בן 13. 13. אז אתה גם זוכר חלק מהעובדות האלה, נכון? אני זוכר, אני זוכר אפילו בחוץ לארץ. כן. דברים בחוץ לארץ. אתה אומר שזה היה בשנת 50, ואתם עליתם מתימן. כן. עכשיו, לפי מה שאתה אומר פה, אחיך דניאל לקה בהצטננות. לא, הצטנן. לא, יותר נכון, כמו שמופיע פה במכתב, הוא לקה בכאבי שיניים. בזיכרון הדברים. בזיכרון הדברים האורגינליים? כן. אם לא אכפת לכבודו, אני אקרא, או שמישהו שיקרא, לפי הסיפור, מה שמופיע פה. טוב, תקרא אתה. הבנת? כן. מכתב זה נכתב לפי... דבר למיקרופון, דבר. בבקשה? דבר למיקרופון. מכתב זה נכתב לפי הערה של אמי. ירדתי את דניאל באוהל, בראש העין. וילדה אותו בשם יהודית. שמעתם על אחד בשם יהודית? כן, שמענו. היא הייתה מילדת שם בראש העין. היא הייתה יחידה. כן. כולם מכירים אותה, מי לא מכיר אותה? יש רחוב על שמה. בראש העין. וילדה אותו בשם יהודית. אחרי שילדתי, גרתי באוהל 3 חודשים. ואחרי כן עברנו לגור בשיכון ב'. איפה שכיום נמצא. בשני לרביעי 50. דניאל היה בן 8 חודשים. והרגיש לא טוב בגלל השיניים. לקחתי אותו לבית החולים צריפין, כיום אסף הרופא. זה סיפור שלו.
אפשר לשאול אותך יום יום אפשר לשאול אותך באמצע הם הלכו אז ביוזמתם ישר לבית חולים או שהיו צריכים לעבור דרך מרפאה או אחות שהייתה במחנה אתה יודע או זוכר? לא, האמת אני, עד כמה שזכור לי אז באותה תקופה, כשילד מרגיש לא טוב, אז תמיד איזה אחות היית מפנה. על ידי אחות? על ידי אחות היית מפנה. צריך לחשוב שגם פה האחות הפנתה אותם לבית חולים. אני מאמין באמונה שלמה, כי הם בסך הכל אנשים תמים לא מבינים כלום. בסדר, זה... לא יודעים שום דבר. בגלל השיניים. לקחתי אותו לבית החולים הצריפין, כן. יומיים נשאר בצריפין, ולאחר מכן לקחו אותו לבית החולים פרדס קס, בלי ידיעתי. ורק אחרי שהלכתי לבקרו, הודיעו לי שהילד הועבר לפרדס קס, ונשאר בבית החולים בפרדס קס שבועיים, כשבועיים. בזמן... כשבועיים הנהל, הלכתי לבקר פעמיים, והוא היה במצב בריאות טוב. והפעם השלישית, שהלכתי לבקרו, זכור לי, אפילו היום, זה היה יום רביעי, אמרו לי לשבת ליד המשרד, ולא להיכנס פנימה, עד שתגיע האחות. שהגיעה האחות, ביקשתי לבקר את בני, והאחות אמרה לי, יש לו כאבי בטן ובעיות בעיניים. ביקשתי מהאחות שתתן לי אותו, ואז היא ענתה לי בזלזול. הוא כבר מת. ביקשתי לקחת אותו כדי לקברו. והאחות אמרה לי, אסור. הם כבר יקברו אותו. הלכתי הבית ושלחתי את בעלי, ובעלי הלך ביום חמישי למחרת, כן, עם קרוב משפחה. בעלי התחנן לקבל את בני חי או מת, תשובתם הייתה שהם כבר יקברו אותו ואין טעם שיתנו לי, שיתנו לי. והקבורה תהיה ביום שישי בשעה 5 אחרי הצהריים לפי התור. בעלי התחנן שוב שיראו לו את הגופה, והם סירבו בכל תוקף. לאחר מכן חזר בעלי בידיים ריקות ובלי בנינו. היות והיינו עולים חדשים, לא ידענו לדבר עברית טוב, ולא ידענו למי להתלונן בזמנו, לעזור איזה מוסדות ללכת. והתחננו ולא קיבלנו תעודת פטירה, ומכל מקום קבורתו של הנל הילד, אף על פי שדרשנו מאותו מוסד מדי פעם, נעננו בשלילה מוחלטת. אנחנו מבקשים להציג, כבר הרבה זמן זה כתוב, אנו מבקשים לבדוק ביסודיות את בעייתנו, שתנסו למצוא איזה מידע על דניאל. וכבוד רב, שוקר מניה. תודה. אביך עדיין בחיים? לא, אף אחד לא נשאר בחיים. ובינתיים לא נודע לכם באיזה בית קברות קברו את הילדים. שום דבר. זה רק הסיפור שהייתה מספרת לנו מדי פעם בפעם, זה כמו, אנחנו אומרים, כל שנה הייתה נזכרת, זה כמו קסטה. הפרדס קץ קרוב לפתח תקווה? כן.
בית חולים הזה כבר התפרק. כן, אבל אני פשוט שואל שאולי מזה אפשר להבין אם אולי קברו אותם בבית הקברות בפתח תקווה. לא ידוע. מה שכן שבאותה תקופה, המצב היה כל כך קשה מכל הבחינות, מבחינה כלכלית, מבחינת תחבורה. אפילו נסיעות לא היה להם. בשביל לנסוע עוד פעם ועוד פעם. כן, טוב. המצב היה כל כך קשה. כן. אין להם נסיעות. בשביל לנסוע לפרדס כזה, היו צריכים לבקש מאיזה שכן שייתן להם נסיעה. כן. בדוח של ועדת שלגי, יש משהו בקשר לאח שלך. הוא מופיע בתוך הספר, ב-242 אם אני לא טועה. נכון. 240. אתה יודע על זה? כן, אני במקרה זה, אני ניסיתי לחפש אם הוא מופיע בתוך הזה, כי בזמנו שמסרנו את הדיווח ב-86. כן. אז ביקשתי ממישהו שיראה לי אם זה מופיע בתוך הספר, חיטטנו ומצאנו את זה. הלכת במקרה לבית הקברות בפתח תקווה לבדוק מה יש בחלקת ילדים ב' שורה למדלת? אין עם מי לדבר שם. אם אתה מדבר אומר לך, אני לא יודע מה היה בפני. מה הוא עשה לי כאן? לא, אבל הלכת למקום המצוין וראית אם יש שם קבר, אם יש שם שלט. הלכתי, אבל מה אומר לי שם חבר קדישה? אומר לי, אדוני, יש כל כך הרבה פה קוברים, מה אני אלך לחפש לך? יש הרבה בלי שמות, מה אני יודע? איפה זה? לך תחפש. מה, אני אתחיל לחפור את כל הבית קברות בשביל לחפש את דני? איפה הגיון? תראה, עוד לא החלטנו בקשר לקברים, אבל אם תעלה האפשרות על הפרק, אתם, כלומר, אתה ואולי עוד חיים אחים שלך, חיות, לא תתנגדו ש... הקבר הזה שאמור להיות של אחיך ייפתח. לא מתנגד, השאלה אם יש לזה, איך אומרים, ניצוץ. זה אנחנו נבדוק. זו שאלה שאנחנו צריכים לשקול, אבל מצדכם לא תהיה התנגדות. מצדנו לא תהיה בעיה. השאלה אם שמים שם איזה פתק לפחות, שמו שם פתק בתוך הקבר, שהקבר הזה שייך ל-XY. יש ספרים ויש כל... הלוואי. אז אני אומר, צריך למצוא את הספרים של פרדס קאס. פרדס קאס, את הארכיון שם, שלחתם. עכשיו, את הארכיון של אסף הרופא. איפה הארכיון של אסף הרופא? כתוצאה מהסיפור שהוא היה שם, והיה שם. תראה, הוועדה של שלגי לא הציבה מצבות ולא השתתפה בקבורה. היא יודעת מתוך זה שהלכו לברר בבית הקברות אם יש איזה מצבה או איזה סימן, או בספרים של חברה קדישה אם רשומה קבורה של ילד ששמו דניאל. אז... אבל הבעיה שיהיה משהו אחר. אבל הבעיה שזה... הבעיה שההיסטוריה הזאת היא סיפור כמו סרט חוזר. אם אתה תשמע אותי, תשמע עוד 10 מהסוג שלי, תמצא שכולם פלוס מינוס אותו דבר. אני יכול להגיד לך ששמענו עוד 10, זה... אני מתאר לך, שמעתם יותר מזה, רק אני זרקתי סתם מספר. אז תמצא שכל הסיפור אותו דבר. טוב, אנחנו מודים לך, ויש לנו את שני ה... גם את זיכרון הדברים וגם את מה שכתבת. תודה רבה. מי עכשיו? יונה יחיאל. עוד פעם? יונה חממה יחיאל. לא הווידה? תיק 192. יונה חממה יחיאל. את יונה חממה, יחיאל? כן. וביתך הווידה. כן. בת שנה וחצי. כן.
היא שנעלמה? כן. שאת לא יודעת איפה היא. כן. טוב, אני קודם כל רוצה להזכיר לך שעלייך לומר את האמת, את כל האמת ורק את האמת. בסדר. שמך בשביל הפרוטוקול, שמך יונה יחיאל, וקודם היה שמך חממה, כן? כן. יש לנו פה בפנייה שלך שכתבת אלינו, שעליתם מתימן ב-20.10.49. כן. ושיכנו אתכם במחנה עין שמר. כן. זה המחנה שיש בו אוהלים, או הייתם לא. באוהלים, בצריפים? כן, בחוויז, חוויז, איך? חווידה. חוויז. חוויז. חוויזים, כן. כן. והיא הייתה בת שנה וחצי. כן. כאשר היא הרגישה לא טוב, ואת כותבת הצטננות קלה. נכון. כן. ואז ניגשת איתה אל מרפאת המחנה. כן. ספרי אחרי זה מה קרה. אותו יום אמרה לי האחות, אחרי שיצאתי מאצל הרופא, אמרה לי, תראי, אני רוצה שמחר תביא את הילדה, תלבישי אותה יפה ותביא אותה לפה. זאת אומרת שתקחי אותה בחזרה. כן. באותה הזדמנות לאוהל, ולמחרת תביאי אותה. כן. אז אני אז לא ידעתי מה, חשבתי שהם ייתנו לה עוד איזה תרופה או משהו. הבאתי אותה היום השני, אז האחות לקחה אותה מהיד שלי ושמה באמבולנס. אמרתי לאחות, למה? היא אומרת, אנחנו לוקחים אותה לבית חולים. אמרתי, אני אלך איתה. היא אומרת לי, לא, זה אסור. אסור להורים לבוא עם ילדים. תראי, יש עוד כמה ילדים באמבולנס, ואף הורה לא הולך איתם. היא אמרה לך לאיזה בית חולים לוקחים אותה? כן, הם אמרו לי, בית חולים רמב"ם בחיפה. כן. אז אותו יום לא ידעתי למי לפנות. היום השני רציתי ללכת לבקר אותה, לא היה לי כסף. הלכתי למדריך, ביקשתי ממנו כסף, אז הוא אמר לי, היום אין לי כסף, תבואי מחר. באתי למחרת, נתן לי, אני חושבת, לירה או חצי לירה. הוצאות נסיעה. כן. נסעתי לבית חולים רמב"ם, נכנסתי למחלקת ילדים, אני מסתכלת במיטות, לא הכרתי את הבת שלי. אחר כך באה האחות, נתנה לי תמונות, לא הכרתי גם בתמונות. אחר כך היא אמרה לי, אם את לא מצאת פה, אז תלכי למזכיר למטה, במזכירות. הלכתי למזכיר, אז אני אומרת לו, אמר אני אראה בספר. אז הוא דפדף בספר, אמר לי, תראי, היא נפטרה היום השני שהגיעה. אמרתי, איך יכול להיות נפטרה? היא לא הייתה חולה הרבה ולא סתם סוננת, לא יותר. אמר, זה כתוב לי ככה, שהיא נפטרה היום השני שהגיעה. התחלתי לבגוד, התחלתי לצעוק, לא עזר לי כלום, הלכתי הביתה. באותו יום הלכתי למדריך הזה, אז הוא היה, זאת אומרת, אומר לי, אני אשאל, אני אחפש, אני זה. בקיצור, עד שיצאנו ממחנה עולים, והוא אומר לי ככה, תבואי מחר, תבואי מחרתיים. לא ידעתי למי לפנות, לא בבית חולים, לא במרפאה. הייתי פונה אליו וזהו. בסוף שהסתדרנו ממחנה עולים, הייתה עוד המיטה שלה אצלי, והתלוש של האוכל היה אצלי. של האוכל זה תלוש, כן? כן. לאן עברתם משם? עברנו משם לגליל. לאן? ברדיה על יד שפת. וזהו, אז לא ידעתי כבר מה לעשות, למי לשאול, למי... הייתי כל הזמן, לא היה יום אחד הולך ולי, ואני לא בוכה. התדרדר.
הרגשתי מאוד לא טוב, התדרדר מצב בריאותי, ושכבתי כמה פעמים בבתי חולים. ואני לא הולכת מהשכל שלי אפילו רגע אחד. אני לא מאמינה שהיא מתה, אני בכלל לא מאמינה. ושם במחנה עולים היו מודיעים, אם נפטר איזה ילד מודיעים להם ברמקול. אצלי לא הודיעו ולא שום דבר. אז אני לא מאמינה שהיא מתה. תראי, אנחנו מעוניינים בעניין רישום השם שלה ובספרים שבמרפאה או בבית חולים. עכשיו, כאשר את היית הולכת לבקר אותה אחרי שהכניסו אותה למרפאה, את אמרת, היית אומרת, באתי לראות את הווידה, או שהאחות כבר ידעה מי התינוקת שלך. את מבינה אותי? כן, אני מבינה. אני אמרתי לה, אני זוכרת את זה, אמרתי לה, הבת שלי קוראים לה הווידה. כן. אז היא אומרת לי, תיכנסי ותראי במיטות. כן. נכנסתי לחדר הראשון, לחדר השני. לא הכרתי לה. רגע, זה במרפאה או בבית החולים? לא, בבית חולים. במרפאה רק היא אמרה לי ככה, תלבישי אותה יפה. טוב, אבל בבית חולים כנראה שהיא הייתה רשומה בספר, כי כאשר ירדת למטה אל המזכיר, הוא חיפש בספר והוא אמר שהיא נפטרה לפני יומיים או משהו כזה. כן, הוא אמר לי היום השני שהיא הגיעה. אז איך הוא חיפש? אמרת לו מה שם הילדה? כן, אמרתי לו. זאת אומרת שכאשר הוא דפדף בספר, הוא חיפש את הווידה. כן. יחיאל, הווידה יחיאל. כן. ועל סמך הדפדוף הזה הוא אמר לך, אני מוצא שהיא נפטרה. כן, הוא אמר לי ככה. את חושבת שהוא ראה שם שבאמת היא נפטרה? על סמך מה את אומרת שהיא לא נפטרה? על סמך שהיא לא הייתה חולה. סתם הייתה מצוננת, לא יותר. ואת טענת בפני המזכיר שזה לא יכול להיות שהיא נפטרה? כן, אני אמרתי לו. אמרתי, לא יכול להיות שהיא נפטרה יום אחרי שהיא באה. מה יש בה? לא היה בה כלום. והוא אמר, מה אני יכול לעשות? ככה רשום. אמרתי לו, אני רוצה לראות את הקבר. אז הוא אמר לי, אין אצלנו, זאת אומרת, כתוב שם הילד על הקבר. קברו את כולם ככה, בלי. בקבוצה. כן. גם שהייתי בבית חולים, גם זה, דיברתי על זה, והם בררו בית חולים רמב״ם. כן. ואמרו להם שאז הם היו קוברים את הילדים בלי לשים שמות שלהם. מתי זה היה? כמה זמן אחרי שהיא נעלמה? שאמרו לך שכך היו קוברים? או באותו יום שירדת למזכיר, הוא אמר לך? כן. באותו יום שירדתי למזכיר. לא אמרו לך באיזה בית קברות בכלל קברו? בלי פרטים על... לא אמרו לי, לא אמרו לי באיזה בית קברות, לא.
במשך הזמן, התקופה אחרי זה, נתקבל איזה מסמך ממשרד ממשלתי, ממקום רשמי, לא. שמופנה על שם הילדה? לא. צו גיוס? כמו צו גיוס לצבא? לא. את כתבת במכתב שהאחות במרפאה אמרה לך לבוא למחרת להלביש את הוויד יפה ולהביא אותה למרפאה. כן. וכשבאת למחרת הכניסו אותה לאמבולנס יחד עם עוד מספר תינוקות. כן. את הכרת את האימהות של התינוקות האחרים של... לא הייתה אף אחד. שם היו כבר לפני התינוקות בתוך האמבולנס. אז הם היו תינוקות בלי אימהות. את לא ראית אימהות. לא ראיתי אימהות. טוב, תודה רבה לך. בבקשה. אנחנו רשם. שלום אנחנו נשמע כעת את עדותו של שלום בן דוד. מחורש. כן. כן. בתיק 196/95. מר מחורש. כן, אדוני. אני מזכיר לך שעליך לומר את האמת, את כל האמת ורק את האמת. רק האמת. עכשיו, המקרה שאתה פונה ביחס אליו הוא בקשר לילד, בן זכר. נכון. שנולד לכם בבית חולים אסף הרופא. נכון. ואשתך אחרי שהיא ילדה ואתה באת לבקר אותה, היא אמרה לך שלקחו את הילד ממנה והיא לא ראתה אותו יותר. נכון. נכון? אולי תספר מה עשית בשביל... סליחה, דבר ראשון, כן. כשלקחו את אשתי לבית חולים, אחרי יומיים שלוש קיבלתי מברק, מודיעים לך שיש לך בן. כן. אני לוקח את המברק והולך לבית חולים, נכנס לאישה, אני רואה את האישה בוכה. מה יש אומרת לקחו את הילד, אני לא ראיתי אותו עד עכשיו. הלכתי למשרד, אומר לי, יש לך בת. אמרתי לו, אבל יש לי פה מברג. הנה, שחור על גבי לבן שיש לי ילד. קל לי, נכון, נכון. אבל איננו. אבל איננו? איננו. במשרד כבר אמרו לך. כן. מה, יש כאן מת. אני בזבזתי אז 75 לירות, והייתי לקנות שתי דירות. רק נסיעות לכל בוטי גבר, כל הסביבה, לא ראשון לסיון, לא רחובות, לא נסיונה, לא בית יעגוב, לא פתח תקווה, לא השארתי אף בית גברות, לא היה זכר לכל העסק הזה. אתה מדבר על בתי גברות? כן. ועד היום, אשתי מסכנה סבלה, גם בלידה ניתחו אותה בלי ידיעתי ובלי הסכמתי, ובלי הסכמתה אפילו. סבלה והיא הלכה בדיכאון עד שהלכה למות, עד שהיא מתה. והיא לא שכחה את הילד הזה. ואני פתוח ב1000%. ומבקש בכל לשון של בקשה של חיים והמדים. כשהילד הזה יבוא ויעמוד לפני ואני עוד בחיים. ושיגבדני חום אבל במקום שלא גיבדני חום לא אמא שלו ולא שלושה אחים שלו שנהרגו או שנרסחו ולא די בכך ברוך השם שם יש לי שניים היו משותקים ואני סובל עד היום האישה הלכה אכלה את עצמה בגלל הילד הזה עשייה הלכה לאיבוד ואני הייתי מתפלל למה האישה הזו לא רוצה ללכת לבית חולים לידה בשביל הולדת לא, רק לא הולדת בבית. אחרי המקרה. אחרי המקרה. ואני לא הבנתי כלום, היא לא ספרה לי שאפילו ניתחו אותה. רק מזו שהייתה
שוכבת איתה באותו חדר, יולדת, אז היא סיפרה לי שהיא גם כן הייתה מנותחת. אבל גם בחדר הלידה, אחרי שהיא ילדה, בין אם זה עם ניתוח או בלי ניתוח, לא הראו לה, הנה הילד שלך. לא הראו אותו בכלל. היא לא ראתה בכלל, לא שמה עין עליו. אמרו לה בפירוש, אתם עוד צעירים, אתם עוד יכולים לעשות ילדים. היו לך ילדים מקודם? אין לי. לא, לא, אותו זמן. יש, זה ילד בחורי, בני בחורי. בני בחורי הוא. אז הייתי רוצה לדעת, לשאול אותך, איך אשתך הגיעה לבית חולים אסף הרופא בצריפין? זאת אומרת, אתם הלכתם ישר לשם כדי שהיא תלד, או ששלחו אתכם? לקחו אותה מהאוהל, אנחנו היינו באוהלים. ואיזה מעברה? מחנה א', ראש העין. זאת אומרת, כאשר היא הרגישה שהיא צריכה ללדת... לולדת באו מהמרפאה שלה. מהמרפאה לקחו אותה אפילו בלי ידיעתי, ואני לא הייתי בבית. ונודע לך אחר כך שהיא באסף... הלכתי לברר, גלו לי, לקחו אותה ללידה באסף הרופא. אז אחרי שלושה ימים קיבלתי מברק, אני שמרתי את המברק הזה. אבל הילדים שלי, אלה שבאו האחרונים, זרגו את כל הניירות. טוב, זה לא משנה, אתה כותב את זה במכתב, אנחנו מקבלים את זה, בהחלט. איזה שם נתתם לבן? שמו, אז אמרנו אליהו הנביא. אליהו נתתם. זה יש, אבל אין שום פרטים. זה אחד המקרים. לא נמצאו כל ממצאים. אתה בכלל הגיע לידיעתך לאיזה בית קברות שולחים מאסף הרופא? שום דבר, לא השארתי אף בית קברות. בראשון לציון, ברחובות, בנות ציונה, בבית יעקב, בפתח תקווה סגולה, לא השארתי אף בית קברות. בזבזתי מעל 75 דירות רק נסיעות. חודש ימים אני מתרוסס. מבית גברות לבית גברות. לחפש גם בית הגברות, גם בחברת קדישה, שום דבר. בבית חולים אסף הרופא כתבו בספרים שלהם את השם אליהו? כתוב. כתוב. וגם במשרד הרשום, במשרד הפנים, כתוב. אתה קיבלת איזה תעודה ממשרד הפנים? לא נתנו שום דבר. צו גיוס, משהו? שום דבר. טוב, מר מחורש, אין לנו יותר שאלות. יש לי גם את העדה שהיא הייתה איתה באותו חדר. כן, בבקשה. קוי, שרה. טוב, באותו תיק 196 על 95 תעיד עכשיו הגברת, מה שמך? שרה משה. שרה משה. אני זוכרת טוב מאוד. רגע, אני מזכיר לך שעלייך לומר את האמת, את כל האמת ורק את האמת. את האמת אני אגיד. בבקשה. שרה משה, את הבנתי מהעדות הקודמת, שכבת על יד אשתו, של מר מחורש במחלקה אחת, מיטה ליד מיטה, בבית חולים אסף הרופא. נכון. בבקשה, תספרי. אני זוכרת טוב מאוד עד עכשיו שלא יכלה לשבת. שלא יכלה? לא יכלה לשבת. לשבת. לא יכלה לשבת. ניתוח. זה לא יודעת ניתוח, עוד פעם, לא יודעת. אז אני זוכרת את הקטע הזה, זה שלא יכלה לשבת ולא ללכת ממש. רגע. אז היא ילדה בן. זה היה שלא יכלה לשבת ולא ללכת לפני הלידה. לא, מה לפני הלידה? אחרי הלידה, אני ילדתי בת. אז תספרי. זה מה שאני... ביום אחד את היית שם בזמן שהיא ילדה? אני זוכרת שאני... זאת אומרת, לא בחדר הלידה, אלא... אני זוכרת שלא יכלה לשבת, לא יכלה לזוז. אני ילדתי בת, היא ילדה בן, זה מה שאני זוכר, זה מה שאני יודעת.
אבל את לא זוכרת על ניתוח משהו? לא יכולה להכלה לשבת, לא יכולה לזוז, לא יכולה לעבור, זה אני זוכרת עד עכשיו בעיניים שלי, ולבן ולבת, זה מה שאני זוכרת. הייתה שפה משותפת ביניכם? אתם דיברתם אחד עם השנייה? דיברנו, ברור שדיברנו, כן, דיברנו. והיא אמרה לך ש... ילדה בן, היא אמרה שילדה בן, וקשה לה לזוז, סיפרה לך על השם של הבן? לא זוכרת. לא זוכרת. לא זוכרת. היא יצאה קודם או את לא יצאה? זוכרת. לא זוכרת. לא, את הנקודה זה אני, מה שאני זוכרת, זה אני יודעת שילדה בן. אז כל מה שאת יכולה להעיד זה שנולד לבן. זה אני, כן. אני שנולד לבן, וגם לא יכולה ללכת, זה אני זוכרת. כן, את זה טוב מאוד. זהו. וגם לי יש בעיה לקחו אחיינית שלי, בת שנה וחצי, ואף אחד לא מתעורר אחרי זה. את רוצה לספר לנו? אני אשאל קודם את החיות שלה. בבקשה. זהו. בת שנה וחצי הייתה כבר מתהלכת. לא יכול להיות שהיא תמות ביום אחד. סליחה. טוב, בסדר. אנחנו לא יכולים ככה. נכון. אז אם אתם תחליטו שאתם רוצים להביא עדות על זה, אז תפנו למזכירות. יש כתובת פה ותוכלו לפנות. בסדר. תודה. תודה רבה. עזרא אמר, שם טוב. מזל ויצחק עתיה. עוד לא צריכים להגיע. מעצרי. לעשרי. נשמע כעת את עדותה של גברת ברכה מהצרי. כן. בתיק 201/95. הגברת מהצרי, אני מזכיר לך שעלייך לומר את האמת, את כל האמת ורק את האמת. את האמת כל הזמן. כן. עכשיו אני מקדים כמה דברים שאת כתבת ואנחנו רוצים לגשת ישר לעניין. אז אתם הגעתם לארץ בשנת 49, כן. לנמל התעופה בלוד. כן. וביציאתך מהאווירון עמדה דיילת וספרי מה, כן. מה היה שם. היינו באווירון, הכל בסדר. סליחה רגע, את באת עם... עם בעלי, עם חמתי. בעלך בחיים? כן, משה, כן. בעלי, עם חמתי, עם ילד מאומץ אצלנו, יתום, עם ילד מהעשרי סולימן, לא, שומען סולימן, היה אצלנו. הילד הזה היה שלך. הילד לא שלי, הם ההורים שלו עלו לארץ והוא בבית חולים. אז באו לחפש ההורים שלו, אז בעלי שמע, אמר, זה בן הדוד שלי, אני אקח אותי איתי לארץ ישראל. לקחנו אותו, נשארנו שלושה שבועות ועלינו לארץ. זה הכל... אז הוא היה אצלנו. זה הכל בתימן. לא, לא, הוא בארץ, נו, מהאווירון הכל. זה היה בעדן, בבית חולים בעדן. חשוב. הילד, רק אני... חשוב לנו לדעת על הילד המאומץ? לא, המאומץ זה, החזרנו אותו להורים שלו. המאומץ... לא שואלים, הוא בא איתכם באווירון? כן, כן. וירדתם איתו? ירדנו, אנשי מרתו. שלכם היו ילדים? שלי, כן, הילד הזה, ילד אחד. שלום? וילד, כן. שלך? כן. שלום? ספרי על שלום. זה, אני מדברת על הילד. עכשיו, כאשר... אז מהאווירון, אני רוצה לתת, הדיילת דפסה אותי, אמרה, תביא, אני אעזור לך בילד. אמרתי לו, תביא, אני אעזור לך, היא תמשך ואני אמשך. ברחתי, חבקתי אותו, ברחתי באחוז מהאווירון. היא רצה אחרייך? רצה אחרי, אמרה, טוב, תקחי לצמיחה שלא יתקרר. אני באחוז, עמדתי עם הילד, עד שהכניסו אותנו לחדר גבלה, ישבנו, אחר כך לקחו אותנו לאנג'מר.
לעין שמר. לעין שמר. כן. קנו עין שמר, ישבנו. איפה שיקנו אתכם? באוהלים או צריפים? מחנה בית, אוהלים. אוהלים. הגענו, ישבנו, אמרו ארוחת בוקר, אחר כך מחלקים את הילדים, יבוא רישום, לאן לפנות כל ילד וילד. ישבנו, אחרי ארוחת בוקר, אז אמרו יאללה, כולם לרשום לבית תינוקות, כי באוהלים שלג וקר. עדפנו בתינוקות שיהיה ותבואו להעניק כל שעה שמגיע. סליחה רגע, בן כמה היה הילד כאשר באתם למחנה שמר? שבנו היה בן 6 חודשים. 6? כן. בבקשה. אחר כך לקחו אותם לרשום ובדיקות והכל, אמרו תראי הנה יש לו שבר קטן. עד שיגיל שנותיים וחצי, יקבל ניתוח קטן, זה לא יפריע לו. רשמנו אותו לבית תינוקות, כל שעה שצריך להעניק, תבואי להעניק אותו, כי אני אקטיע אותו כל הדרך. טוב, כל שעה היינו הולכים להעניק, בסדר גמור, כמו בבית. ילד טוב, בריא, אין לו שום דבר. רק הנהיגה אכל לי. רק? מה? רק להעניק אותו, לא אכל אוכל אחר בכלל. עד שאחרי איזה תקופה, לא יודעת כמה זמן עבר, בא יום אחד אחרי שגמרתי להניג אותו, אמרה, תראי, אני עושה לזריגה, יש לו שלשול. אמרתי לו, יש לו שלשול. אמרתי, אין לו שלשול, אני מחליפה לו, אין לו כלום, אני מניגה אותו, אני אין לו כלום. לא, לא, אני אעשה לזריגה, וניקח אותו לבית חולי. הכניסה אותו בחדר קטן, עם איזה בחור אולי גיל 18, לא יודעת, עם ענבה, עם מקבעת, אפור כזה וחליפה, כאילו תייר. ישב על כיסא והיא עשתה כיסא קטן, זריגה אותו בצד, בסלעות, התנפחה זריגה, אמרתי, למה זה ככה? אמרה, בגלל שיש לה שלשול התנפחה. וזה עשתה אותה בעור, בין העור, בשביל שהיא הציבה. עכשיו אמרה, אמרתי לו, תניגי אותו, ניתן לו בקבוק. אמרתי לו, אני לא מוכרחה לתת לו בקבוק ויש לי חלב. אני מוכרחה לניג אותו, כי יש לי סיפוק. אמרה לו, שמה אותו במיטה, בשעות שעבדתי להניג, 3 אחיות, אני מתכופפת להרים אותו, לא נתנת לי לניג. הנה יש לי 2 בקבוקים, שתייה ואוכל. באתי בשעה 1 בלילה, שוב פעם אותו סיפור, לא נתנו לי. ב5 בבוקר באנו להניק, שום דבר. עכשיו כבר עושים את הילדים, איננו במיטה. יסענו לבחוץ, כל האימהות צועקות, יש 3 אמבולנסים בחוץ. כל אח דוחף, כל אח מכניס ילד, אחות מכניסה ילד, אחת דוחפת. עשו שמות, היו מגרשים אותנו כמו עזים. מה שעשינו לא עזר לנו. אחר כך, דחפו אותנו ואמבולנסים נסעו. מה יהיה? אמרו 4 ימים, ניקח אותם לחיפה ולהחזיר אותם. בסדר. כמה ילדים בערך, את שמת לב כמה ילדים? לא יודעת, לא יודעת. אמבולנסים, תראי, זה הרבה רעש, הרבה רופאים, הרבה אחיות, הרבה תימניות, לא ידענו איך בוש ראשים שלנו. היה יותר מאמבולנס אחד? 3 אמבולנסים. אז הם לא עברו, אז הבטיחו לנו, יקחו אותם לחיפה, זה מה שאני שמעתי. ואחרי 4 ימים יחזירו אותם. אחרי 4 ימים מחכים, איפה הם, איפה הם. אתה שואל, אף אחד לא עונה לך. אני הולכת לבית תינוקות, מה, היה לך ילד? למשרד, מה, אנחנו לא יודעים. מי לקח אותו? מי אמר לכם? מי יחזיר לכם תשובה? שום דבר. כל התקופה עברה. ואני נטרפת, כל יום אני הולכת ובוכה. זה ילד היחיד שלי. גיל 8 חדש, אם אתה יודע שלקחו גיל 8, כמו עומד במיטה, אתה יודע, מכירים, זה ילדים שלי, כולם בריאים, אכלו חלב עד שנותיים, כל הילדים שלי. אז זהו, אחרי תקופה לפני שנעזוב את המחנה, בא איזה בחור לאוהל, המחסרים משה, אמרו, הבן שלכם מת. מה מת? אנחנו מחכים יביאו אותו. אמרו מת. אמרנו תביאו אותו, או חי או מת. אמרתי, אין לכם רשות לראות אותו,
ולא לגבר אותו, אסור לכם לראות אותו. וזהו, הלכנו למחנה, היה חיים צדוק. במחנה, ועוד מישהו, שכחתי שם שלו. מה נעשה, מה איתה? בדיחי אולי. בדיחי. מה? בדיחי, שם היית. בדיחי וגם צדוק היו. גם צדוק היה? כן, חיים צדוק. אני עוד זוכרת. כן. אם הוא פה יראה את הכתב שלו, הנה, הכל בטובה, סלמתי את התעודה והכל. אז זהו, לא נתנו לו חי ולא מת ולא שום תשובה. אין לך מי לשאול. אנחנו שואלים, אומרים אין. לא היה לכם, אנחנו לא יודעים, היה לכם. לא מבינים, לא היה לנו מי לתפוס. אז בסוף ראיתי את תעודה כבר מתקלקלת, מתפרגת, הלכתי לסלם אותה. מה שהיה, היה בה, כי נמחק הרבה דברים, אבל מה שנשאר סלמתי. אתם לא נסעתם אז לבית חולים? לא נסענו לבית חולים. מי ייתן לנו לבית חולים? אין שום שאלה בכלל. מי אתה? אין לך שום דבר. לקחו וגמרנו. אז זה היה בלגן שלם. וקיבלתם גם צו גיוס אחרי כמה שנים? צו גיוס ולא שום דבר. שום דבר. זה הכל. אחרי זה שהלכנו למחנה, כל הזמן אני בוכה, אני מחפשת מי לשאול. אין מי לראות ואין מי יגיד שום דבר. כאילו אין לנו כלום. אחרי זה נולדו לי ילדים במעברה. לא רציתי ללכת לטבריה בכלל. ילדתי שניים בצריף, בלי רופא, בלי אחות. ילדתי שתיים ביבנה גם בלי רופא, בלי אחות, בבית. גם בתימן ילדתי בבית הבן הזה. לא קרה להם כלום. אז פה התנקמו ועשו מה שרצו. תגידי, כמה זמן, אתם באתם למחנה ותכף אחרי זה חילקו את הילדים למרפאות. באותו יום, לא, בתינוקות. בתי תינוקות, כן. ואתם הלכתם להניק את הילדים. כל הזמן, כן. בלילה. כמה זמן עבר מזה שהגעתם ל... אין שמר? אנחנו גרנו 7 חודשים במחנה. לא, אבל כמה זמן מאז שהגעתם? שלקחו אותו? לקחו, כן. יכול להיות חודשיים יותר, אנחנו לא... זאת אומרת... אבל זו תקופה גדולה, תקופת החורף. חודשיים את הלכת להניק אותו. היינו הולכים איזה 20-25 בחורות, כל השכנות, מה שיש למילדים. בלילה, לא היה לנו שום פחד, השועלים צועגים, בלילה, ב9, ב1, ב5, כמו הולכים בתוך הבית, היה לנו אמון. כאילו, אתה במשפחה. שהוא היה חודשיים שם, ואת הלכת להעניק אותו. כל הזמן. הם כבר ידעו את השם שלו, כן? כן, בטח. שלום. זאת אומרת... כל החיות ידעו. את יודעת אם הוא היה רשום באיזה ספר בבית התינקות? אם הם מכניסים ילד, איך מכניסים ולא מרשמים? רשום מהתחלה עד הסוף. כל מחלקה וכל חדר רושמים מי שנכנס בתוך המחלקה. הם לא יעזבו אותנו, אבל תחכמו עלינו ועשו מה שהם רוצים, כי אנחנו לא חשבנו, חשבנו יהודים. במקום המכה של גרמניה עשו מכה עלינו. יחזירו את הילדים שלנו במקום מה שהלך. ולא חשבנו. בבן גוריון למעברה היה נועם ולא ידענו מה מתלחש. הביא לנו מתנה, שני סדינים ושני סירים ושני כוסות, תמורת הילד. וזה נשאר לי עוד עד עכשיו מזכרת, המתנה שלו. ואם ידענו שזה מתלחש, והוא היה שולח כל 5 בארגז, ומוכר אותם באוניות, ולא ידענו. טוב, אני רוצה לשאול אותך על הרישום. כן. את אומרת שרשמו כל אחד ובאיזה מקום שהוא שוכב, זה את חושבת... טוב, זה לא משנה. זה מוכרח להיות. אני שואל אותך אם זה את
חושבת לפי היגיון, את יודעת מה זה היגיון. כן. לפי המחשבה שלך שכך צריך להיות, או שראית שרושמים שם בספר? לא ראיתי בספר, היא רושמת הלכות, מה שהיא בחוברת של כל הילדים, והכניסה אותה כל חדר, כל חדר שלחה אותנו לאן אנחנו, ומתי נבוא להניג, ומתי... כן. זה כל הזמן. עכשיו כאשר הגעת לרמב״ם, לא היינו. לא היית. לא נתנו לנו בכלל. ומי הבחור שבא להגיד לכם שהוא מת במחנה? לא מכירים. אני רדפתי אחרו, לא ידעתי איפה נחבא בין האוהלים. רדפתי אחרו שייתן לי את הנכון. אין, רק שתי מילים. אסור לכם לגבור אותו ואסור לכם לראות אותו. וברח, אני לא ידעתי, זה היה אחרי צהריים. לא ידעתי איפה נכנס בין האוהלים. הלכתי למשרד, מי תראה? מי יכול לענות לך? שום דבר, כאילו אתה ואתה מהשמיים. אתה יודע, השכנה שלי, מותר לדבר. השכנה שלי הייתה באותו מחלקה, גם הבן שלי ושלה. היא הייתה עובדת עם החיות, מסתובבת. היא גלדה את הכל, היא שמעה שגונבים ילדים ולא אמרה לי. אז נשארה לי איזה ערב אחת, לקחת, הלכה עם מעיל, לקחת הבן שלה תחת המעיל וברחה, הלכה הביתה. ידעו שהיא לקחה אותו, רדפו אחרי, אמרו, היא צריכה לבית הילד או לא בית הילד, אמרה, היא לא תן אותו. אמרו, ניקח לך את האוכל, אמרה, תיקחו את האוכל. הרבה לוקחים להם גרדיס האוכל, מקבלים רק מהשכנים. היום יש שכנה שלי, הגיל שלו והבן שלי אותו דבר, ילדנו ראשונים, אני והיא, כי זה גרוב משפחה, אז זה ילדנו ביחד אותו גיל. הבן עכשיו, השכן שלי, יש לו כבר ארבעה ילדים, אני רואה אותו לא אשכח. אני לא ידעתי, אם ידעתי שהיו גונבים, אני היה לי דם חם, הייתי, לא הייתי מבטרת, אבל אמנו אותם, יהודים, לא ידענו. זה הילד היחיד. טוב, אגידי, את זה את רוצה בחזרה? כן, אחת. אם אתם רוצים, אחת, יש לכם מים. תיקח אחת ואחת תחתי לי. אולי אפשר לצלם מהמקום. אתה יכול לצלם, אני רציתי לצלם, אבל... בסדר, פה עד התעוד המפורגת, כל... אני אצלם מה שצריך ואני מחזיר. אתה תוכל לצלם את כל הדפים. מטושטשת. שזה יהיה יותר ברור, זה לא... טוב, גברת מעצרי, תודה רבה. סליחה, יש לי כאן, עוד יש בי הבני אנשים. השנה שעברה היינו ביחד, מהבעדה שבאה, שמשולם. והיו בהם סלמים, טלוויזיות והכל. אז אני ועוד שתיים היינו, עכשיו הם לא רצו להופיע. על הילדים. יש עוד שלוש נגיד ביבנה. אז הם, אני לא יודעת אם אתם רוצים או הם יופיעו ב... זה משפחת זודי ודוד ישראל. למה הם לא רוצים להופיע? אני אמרתי להם כל הזמן שבאים לסלם. בערב פסח באו סלמים, אמרו מוכרחים לסלם והכל. הלכנו לסלם יחד. בסוף אחרי כמה זמן אמרתי, נו, מה איתכם? למה אתם לא באים? אמרו, זה כבר אין לנו כוח, וזה לא יכול להיות אולי לא נכון, אולי יתנו אותם, אולי לא. טוב, אמרתי, אתם לא רוצים, אתם תצטערו. עכשיו הם ביבנה, לא ידעתם הם ירצו. טוב, רק רציתי לראות לכם את השמות שלהם. אם הם ירצו, הם יפנו אלינו. נו, זהו. תודה רבה לכם, ובעזרת השם, אני מקווה ואני יודעת שהוא חי. אם תחכי קצת, אז הוא יחזיר לך את ה... בסדר, אני מחכה. אני יודעת שאמרו לי במשרד הפנים, שלפני 27 שנה הוא עזב את הארץ. כן, בסדר. גם משרד הפנים וגם עשינו יחד. הוא אמר את רוצה לדעת, אנחנו היינו בתל אביב, אצל עורך דין. ובגיע מאמריקה,
עשינו רישום אצלו בחגירות, ובאו לצלם אותי מישהו, ושלח לה, הוא כתב מה שכתב ולא סיפק בכתב, הוא אמר הוא רוצה הגלדה, הוא רוצה תמונה. שלח מחוץ לארץ למישהו, צלם אותי והגליד, והלכו, אמרו לשגרירית, לשגרירות באמריקה, יעשו ועדת חגירה גם. אז אנחנו מחכים לכל מיני מקומות ומקווים, בעזרת השם. בעזרת השם. תודה רבה. תודה. עכשיו, מה עושה הפסקה? עושה הפסקה. זה אל תשכח.